הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום עמודים צדי א', צדי ב' וצדי ג', אנחנו נמצאים בפרשת וירא בעמוד צדי בטור ב'. למדנו בשיעור הקודם שהמורה יתברך מסבב את הדברים בסופו של דבר לטוב, אבל לעתים, מכיוון שהאדם חוטא, אז הקדוש ברוך הוא צריך לסבב את הדברים כך שהם יעברו דרך דברים פחות טובים, פחות נעימים, כמו למשל שראינו את מלך המשיח שנולד ממואב על ידי החטא של לוט עם עם ביתו. אומר לנו, וזה שאמר רבי אלעזר בעמוד צדי בטור ב', הקדוש ברוך הוא מסבב סיבובין והייתי עובדין באלמה להתקיימה. דיינו שסיבב סיבות ועשה מעשים בעולם שיינו כבר מכונה עולם, שתיקן אותה באורות מחוסים מחזה ולמעלה, ואורות מגולים מחזה ולמטה. מה זה אורות מחוסים? אורות מחוסים הכוונה היא לחסדים שהם מחוסים מגילוי. הגילוי תמיד בא על ידי הערת החוכמה, כאשר אין הערת חוכמה אבל יש הערת חסדים, זה נקרא חסדים מחוסים. כאשר אנחנו מדברים על חסדים מגולים, אז זה מצב של גילוי, דהיינו שמגולה הערת חוכמה, ואז ניתן לראות את החסדים. כל הפרצופים בעולם הצילות נתקנו, מחזה ולמעלה היא מדרגת חסדים מחוסים, וחזה ולמטה הם חסדים מגולים. לאה היא בחינת חסדים מחוסים מחזה ולמעלה, ורחל היא חסדים מגולים מחזה ולמטה. המושגים האלה מבחינה נפשית הם נקראים יראה ואהבה. לפני צמצום ב', האהבה הייתה קודמת ליראה, והיראה הייתה כל הזמן מתתקנת לבחינת אהבה. לאחר החטא, היראה קודמת לאהבה. מה זה יראה? ביטול האגו. האפשרות לבטל את האני שלנו כדי לבוא להתחברות. אדם לא יכול להתחבר אם הוא לא מבטל את הגאווה. מצד שני גם צריך להשתמש בגאווה, דיינו ברצון הפרטי של האדם, כי זה נתן לו הבורא, ואסור לפגום בחירות היחיד. אבל יש שלבים. שלב ראשון הוא קודם לוותר על חירות היחיד, ושלב ב' לקיים את חירות היחיד. באהבה חייב לקיים את חירות היחיד, אבל חייבת להיות קודמת לאהבה, היראה. זה התיקון שנעשה בעולם הצילות. לכן בכל הפרצופים כולם יש את בחינת המנעולה, שנועלת את שערי החוכמה, שנועלת את הרצון של האדם, שאדם צריך למכור את כל מה שנראה לו, את כל המקרים, לעולם ימכור אדם קורות ביתו, ויקנה מין עלים לרגליו, דהיינו שיקנה את בחינת המנעולה את היראה, אחר מכן יוכל לקנות את בחינת האהבה. אבל אי אפשר בלי לוותר על האגו לקנות את האהבה. וזה התיקון שנעשה. לכן אומר, הלובן העליון אומר ליעקב, לא ייתכן במקומותינו, דהיינו במקום הצילות, שמקבלים את הצעירה, את החסדים המגולים, את האהבה, לפני הבחירה, לפני אליה, ששם צריך קודם לקבל בהסתרה. וזה התיקון שנעשה. לכן אומר רבי אלעזר, תיקן אותה קודם בחסדים מחוסים מחזה ולמעלה, ואורות מגולים מחזה ולמטה. ועשה זה בבניין הנוקבה, ככה קיים את הנוקבה. על איזה נוקבה מדובר? מבחינה כללית, על מלכות האצילות. מבחינת הנפש, על הרצון לאהבה. איך מתקנים את הרצון לאהבה? את הלב של האדם איך מתקנים? יש לו שני צדדים. צד בלב שמוכל לבטל את עצמו, וצד בלב שיכול לאהוב. שהערת החוכמה תתקיים בה. דיינו שבדרך זה נכללים הקווים זה בזה, והחוכמה מתלבשת בחסדים. למה החוכמה צריכה לבוש של חסדים? למה אי אפשר לקבל חוכמה בלי חסדים? חוכמה זה אושר. חסדים זה ויתור על האושר. מה, אי אפשר לקבל אושר בלי לוותר עליו? זה נראה משהו לא הגיוני. אומרים לך, תוותר על האושר כדי שיהיה מאושר. תוותר על עצמך כדי שתהיה עצמך. איך זה יכול להיות? אלא שאומרים לאדם, אם אתה רוצה קשר לצד שהוא רק משפיע, אתה חייב שיהיה בכלל גם את הצד של המשפיע כדי להתקשר אליו. והצד של המשפיע נקרא חסדים. אומנם הטבע שלך כאדם הוא דווקא רצון לקבל, אבל הקישור שלך לשלמות הבלתי תלויה שהיא הבורא יתברך, היא חייבת להיות דרך משהו שיקשר אותך אליו. ואם השלמות של הבורא יתברך היא שלמות בלתי תלויה, אבל אתה, השלמות שלך היא תלויה. במה היא תלויה? בזה שתדבק בבורא. הרי לא יכול להיות שאתה שלם מצד עצמך,
כי לא יכול להיות בית שלמויות, או שלמות של, אם יש שלמות של הבורא, והייתה גם שלמות של הנברא בנפרד, אז מה מפריד ביניהם? למה הם לא אותו דבר? זה גם ריבוי האלוקות, לא ייתכן על אותו רעיון, על אותו דרך של מחשבה. לכן אם אדם רוצה להשיג את שלמותו, הוא חייב להידבק בבורא. במה הוא נדבק? על ידי החסדים. לכן צד הבריאה שבבורא, שזה הגוף או האבק, צריך להידבק על ידי חסדים. צד הגר, צד המעציל שבנברא, יכול לקבל חוכמה בלי חסדים. לכן החסדים הם מקשרים לחוכמה, והצורה המתוקנת של אהבה היא חוכמה שמתקבלת בחסדים. ואז היא מתקיימת. לאחר שבני אדם מובטחים שהמוחין יתקיימו ואינם שומרים עוד דרכיהם, וחותים להמשיך אורות המגולים במקום של למעלה מחזה, דווקא במקום שצריכה להיות יראה, הם רוצים לקבל אהבה, ואז רוצים רק את האור של האהבה, אבל לא את הכלי שמכיל את האהבה. כל העולם רוצה אהבה. אבל הם רוצים רק את האור, את התענוג שבאהבה. שלה הם מוכנים לוותר על עצמם בשביל האהבה, לקנות את החסדים קודם, לוותר על האגו. ומה זה הגאווה הזאת? מה זה גאווה? שהרצון שלי גואה על כל הרצונות של כל העולם, של כל האחרים. זה גאווה. ואם הרצון שלי הוא גואה על כל הרצונות האחרים, אז מה שאני רוצה זה מה שחשוב. ועל זה צריכים לוותר. איך אני אוותר? אם אני יודע שחברי הוא כמוני, אז אני יכול לאהוב אותו. לשנינו יש תפקיד בה, אני המשותף, אז אפשר להגיע לאהבה. בלי שוויון אי אפשר להגיע לאהבה. אם אני גדול מאשתי וחשוב מאשתי, אני לא יכול להגיע איתה לאהבה. אהבה יכולה להיות רק אם אנחנו שווים. אין אהבה בלי שוויון. לכן, אם חוטים ורוצים את האורות של האהבה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מהפך לון לאילון עובדים. כי אז חוזרים קליפת מואב והמון למקומם. מואב והמון זה לא משהו שהיה פעם, זה משהו שנמצא בנפש האדם כל רגע ורגע. אם אדם מנסה לקבל אהבה בלי יראה, קליפת מואב והמון, חוזרים אליו שוב. ואורות השמאל מביאים דינים קשים בעולם. דהיינו, אדם לא משפיע רק על עצמו, הוא משפיע על כל העולם כולו. וזה שכותב, אם מטיבין וכו'. ההוא תיקלה דסחרה, אסחר קלון לימינה. דיינו, אם מטיבים מעשיהם, אז המשקל הולך לימין. דיינו, שהקדוש ברוך הוא מתקן אז את התיקלה דסחרה, שיהיה נוקבה, שאורות המגולים יאירו למטה מחזה, ולא למעלה מחזה, כי למעלה מחזה אסור שיהיו אורות מגולים. ואז החוכמה מתלבשת בחסדים. והימין שולט כנל. אתו בני נעשה להבשה. באים בני אדם לחתו, אסחר עליה בסדרת השמאל, מסובב את התיקלה, את המשקל לצד השמאל. כי אז חוזרים קליפת מואב והמון למקומם. עברנו לעמוד צד א'. והשמאל שולט. למה שהשמאל לא ישלוט? מה הבעיה שהשמאל ישלוט? התשובה היא שהשמאל מייצג את צד הנברא. והימין מייצג את צד הבורא. שאלה מה אתה רוצה שישלוט בך? צד הבורא או צד הנברא? האם הנברא יכול לשלוט על הבורא? רצה את זה נמרוד הרשע. אברהם אבינו, כל המלחמה שלו הייתה שצד הבורא צריך לשלוט בעולם, ולא צד הנברא. אז כשהשמאל שולט, יש דינים בעולם. שמהפך הקדוש ברוך הוא במצב זה, המסיבות והכלים, שהיו מתוקנים מתחילה לימין, דהיינו האורות המחוסים למעלה, והאורות המגולים למטה. ואתה נתפחו שהאורות המגולים למעלה, והאורות המחוסים למטה. דהיינו שרוצים אהבה לפני עירה. שדרך זה הוא שליטת השמאל בדינים קשים. וזה שכתוב, לוט נפקו מיני, יצאו ממנו ומבנותי ומבנותיו, טרן אומין, בית אומות, מתפרשן ומתקשרו באוסית רדית חזלון, שנקשרו במקום הראוי להם. דהיינו האורות המגולים למעלה מחזה. שהיא קליפת מואב, ואורות מחוסים למטה מחזה. שהיא קליפת המון. דהיינו בית הקליפות, הפוך מהקדושה. ועל זה, קודשו ברוך הוא, ועל זה הקדוש ברוך הוא, מסבב סיבובין ומגלגל גלגולין בעלמא דיתבת כולה דקדה קייאות. דהיינו, להפך הסדר בנו כבר נקראת עולם, שאורות המחוסים יאירו בה למעלה, והמגולים למטה. ככה צריך להפך לטובה. תשלום עניין זה מתבר להלן בסמור בביאור הסתרי תורה, על הכתוב ויעל לוט מצור. יוצא עם כך, שרבי אלעזר מפרש את דרכו,
ואומר שישנם בדרכים. דרך אחת, שמדרך הקדוש ברוך הוא להביא דברים משחיתים, כך אומר רבי יצחק, ולאחר מכן מסדר אותם לטובה הקדוש ברוך הוא. ואם אדם חוזר בתשובה, אז הוא נותן אותם לטובה. דיינו, הקדוש ברוך הוא קודם נותן את הרע, ואז אדם יתקן ויהיה לו טוב. רבי אלעזר אומר לו כך, הקדוש ברוך הוא נותן קודם את הטוב, ואז האדם חוטא, ואז צריך לתקן, לעשות תשובה, ואז נותן לו את הטוב. ואם לא יחטא, אז יישאר טוב. זה מה שאומר רבי אלעזר. למה נדמה לאדם שמתחיל מהרע, מה רבי יצחק לא ידע את זה? לא הכיר את הסוד הזה? הוא הכיר. רק הוא דיבר ממקום אחר. הוא דיבר מהמצב שכבר רע, שכבר אנחנו אחרי חטא אדם הראשון, ואין צדיק בארץ יעשה טוב ולא יחטא. והוא מדבר כבר ממציאות החטא, שצריך לבוא ולתקן. והיות ואנחנו ממילא, בעולם הזה באנו לתקן, כי אנחנו אחרי קלקול. אז ממילא הדרך היא שקודם נתקן, אחר כך יהיה לנו. ולכן אדם לא יכול שיהיה טוב בלי לתקן. יש דרכים בעולם שמבקשים, תרגישו את הטוב שבתוככם, ואז הכל יהיה בסדר. והדרך הזאת היא דרך לא נכונה. אם לא נתקן את עצמנו, לא נוכל להרגיש את הטוב, כי זה יהיה טוב מזויף. לכן צריך תיקון קודם הרגשת הטוב. שינטט. תחזי. אנחנו קוראים למעלה בעמוד צד א' עוד שינטט. תחזי, מואב והמון אינון קרן לון שמן, מואב, מאב. רבי יוסי אמר, בחירה בחציף הוא אמרה, מואב, מאבו, והצעירה, גם היא ילדה בן, ותקרא שמו בן עמי, בצניר. אמרה בן עמי, בר עמי, ולא אמרה ממן הבא. עוד שינטט עשו לה. בואו רואה, מואב והמון, הן עצמן, בנות לוט, קראו להם שמות. מואב, קרא לו הבת הבחירה, על שם שהוא בא מאב, לכן היא קרא לו מואב. רבי יוסי אמר, הבחירה, באזות, אמרה באזות מואב, מאביהו, היא לא התביישה אפילו. והצעירה גם היא ילדה בן, ותקרא שמו בן עמי, בצניעות, אמרה בן עמי, לא גילתה שהוא בא מאב, היה שטוקי, בן עמי, ולא אמרה ממי שהיה. זה לא אומר שהיא עשתה מעשה נכון, היא רק לא התגעתה במעשה הלא נכון שהיא עשתה. והבחירה התגעתה במעשה הלא נכון. זה לא אומר שזאת שקרא לו בן עמי, נצטערה, אבל לפחות לא גילתה אותו בעזות מצח כלפי חוץ. מה זה אומר? שיניון, תרזי, בקדמי תכתיב ולא ידע בשכבה ובקומה, בוו. את המילה קומה בוו. ונקוד על וו, בגין דסיוע דאלה, הווה השתקר בהו עובדה. דזמין מלכה משיכה לנף כמיני, ובגין כך השתה למחה בוו. ובאחר כתיב ובקומה, חסר וו. בגין דלא נפק מיני חולקה לקוד שבריחו. כהי אחרא, ולדה כתיב, ובהי אחרא קשישה. וקומה בבב מלא ונקוד עלה. שין יוד הסולם. בואו רואה. בקד מיתה, בתחילה, כתוב, ולא ידע בשכבה ובקומה. כתוב את זה עם וב. וגם נקודה על הבב. מה זה מורה? יורה שעזרה, שעזרה מלמעלה היה, נמצא באותו מעשה, אשר מלך המשיח עתיד לצאת ממנו. ממי? ממואב, מירות. משום זה נתמלאה המילה. ובקומה עם וב. כך כתוב בתורה. ואצל האחרת כתוב, האחרת הכוונה היא הצעירה. כתוב, הוא וקומה חסר וב. מה זה מורה? על הוא וקומה חסר וב. משום שלא יצא ממנה חלק לקדוש ברוך הוא, כמו הבחירה. וכן כתוב רק, בהשנייה הבחירה הוא וקומה מלא
עם וו ונקודה עליה. ואף על פי שגם מהצעירה יצאו מלכים, כי נעמה האמונית הייתה אשת שלמה ועם רחבעם, שגם היה מלך לאחר שלמה. אמנם דוד המלך הוא העיקר, והוא מלך המשיח, והוא לא יצא אלא ממואב. שאומר, אם מנחיה דוד שמיה, אם מנמטיה דוד שמי. דהיינו שדוד המלך הוא העיקר, והוא יצא מבחינת מואב, מירות המואביה שהתגיירה אחרי שהתקללה עם נעמי. היא הייתה מבחינת מלכות, שהתקללה עם מדרגת בינה שנקראת נעמי, ולכן יכולה לצאת ממנה מלך המשיח, לא כאורפה, שהיא מבחינת מלכות הרשעה, שהייתה צריכה, כמו שכתוב בגמרא בסוטה, שחזרה לגיותה, חזרה למקומה, וגם לא יכלה להגיע על סיפוקה, כמו שמספרת שם הגמרא. שי"ד, רבי שמעון אמר, לא ידע דזם ליקוד שבריחו לאוקמה מינה. דוד מלכה ושלמה וכל שאר מלכים, ומלכה משיחה תו ובקומה, דכתיב ברות. ותקום בטרם יכיר איש את רעהו, ובאו יומה, הבה לה קימה ודאי. איתך ברימה בועז, להקים שם המת על נחלתו. ויתקם מיני קולני מלכים וכל אילו יד ישראל, ולא ידע בשכבה, דכתיב ותשכם מרגילותיו עד הבוקר. ובקומה דכתיב ותקום בטרם יכיר איש את רעהו, וגומר בגין כך, ובקומה נקוד וב. עוד שני יודע לפה סולם. רבי שמעון אמר, שמה שכתב לא ידע בשכבה ובקומה, הוא שלא ידע שעתיד הקדוש ברוך הוא להקים ממנו את דוד המלך ושלמה המלך וכל שאר המלכים ומלך המשיח. עוד יש לפרש, ובקומה על מה שכתוב ברות, ותקום בטרם יכיר איש את רעהו. ובאותו היום היה לה קימה ודאי. למה? כי נתחבר עם הבועז להקים שם המת על נחלתו, שזה בחינת גאולה. והוקם ממנה כל אלו המלכים, וכל איש נעלה בישראל. פירוש אחר, ולא ידע בשכבה. היינו שכתוב, ותשכב מרגלותיו עד הבוקר. דהיינו עד הערה, ישבה מחזרו למטה. ובקומה שכתוב, ותקום בטרם יכיר איש את רעהו. משום זה כתוב, ובקומה, בוו עם נקודה. וההפרש שבפירוש זה הראשון, מה שביאר גם כן את הכתוב, ולא ידע בשכבה, שלא ביאר זה בפירוש הראשון, אבל באופן עקרוני זה אותו פירוש. לכן הייתה פה תוספת. אז מה כתוב עליה? למה כתוב ותקום בטרם יכיר איש את רעהו? דהיינו שהיה לה קימה, אבל לא ידע שיוולד מזה מלך המשיח. שין יוד בית. תחזי, אין בתנותה דה אברהם, דה אפילו בקדמיתה. קדמה קודש ברוך הוא למעבד דינה בסדום, לא באה מיני רחמי עלות. לבטר, דכתיב. וירא מעיניה לה כתור הארץ ככתור הכבשן. לא טבע עלי דלות, ולא אמר עלי לקודש ברוך הוא כלום. ופחי קודש ברוך הוא. לא אמר לי מידי. בגין דלא יחשוב אברהם, דקודש ברוך הוא גרה מזכותי כלום. שין יוד בן. מורה. הענבה של אברהם. מורה הענבה של אברהם. כי אפילו מתחילה כשרצה הקדוש ברוך הוא לעשות דין בסדום, שביקש רחמים עליהם, עם כל זה, לא ביקש אברהם ממנו רחמים על לוט.
מה זה מראה? על מתנותו, שלא מבקש על עצמו. ואחר כך, שכתוב ויר, והנה עלה כיתור הארץ ככיתור הכבשן, שראה מרחוק, שהיה שם מפרץ סדום, לא דרש עלות, ולא אמר לקדוש ברוך הוא עליו כלום. אף הקדוש ברוך הוא לא אמר לו כלום, הוא לא אמר לו, הצלתי את לוט. למה? מלא, אברהם לא שאל ולא התחלן על לוט. אבל למה הקדוש ברוך הוא לא סיפר לו שהוא הציל את לוט? כדי שלא יחשוב אברהם שהקדוש ברוך הוא יגרע משהו מזכותו מחמת זה. שלא יאמר, הקדוש ברוך הוא הציל את לוט, אבל אני נגרעתי מזכויותיי. מה העניין הזה? שאם בן אדם נתן שכר, אז האדם נגרע מזכויותיו. נאמר שבן אדם, אני אוהב את ראובן, ונתתי לראובן מתנה על אהבתי אותו. מה יאמר לי? מה, הוא לא רוצה לקבל את המתנה, הוא יחשוב שאני אוהב אותו פחות אם נתתי לו את המתנה, שנגרע משהו מזכותו? למה כשניתן אור למדרגה, יש מחשבה שנגרע מזכותה? אלא יש לומר, שכאשר אדם מקבל שכר, שהוא שכר בעולם הזה על הרצון לקבל, אז הרצון כבד. רק על רצון הנשמה, הרצון הולך ומתגבר. אבל כל מה שניתן לנו על הרצון לקבל, זה ממית את הרצון. עוד צריך לומר, שכל שאדם מקבל יותר, הוא צריך לעבוד יותר. כי הוא מקבל עוד חומרי גלם לעבודה. ועוד צריך לומר שבעולם הזה דענו בפרטיות, אם מקבלים את האור בפרטיות, אז זה מגביר את הפרטיות, ואז נגרע את הזכות. שאדם לא רוצה שנתגבר על הפרטיות, אלא רוצה להיות בן אדם כללי, שאין י' גמל. ואיתם עד אברהם לא הבחר שבני לילות בליבי כלום. המסר נפשי למח, להגח הקרב, בחמשה מלאכים תקיפין, כדעת אמר. וישמע אברהם כי נשמע אחים. ויחלק עליהם לילה. וכתיב הישב, וישב, את כל הרכוש וגם את לוט אחיו הוא רכושו ישיב. אבל ברחמות הדרכים וקודשו בריחו, וכמה עובדו ידלות, דלא חשרה נקדה קייאות, לא בא אברהם זה בגיני שמו קודשו בריחו, כלום מדילי, ובגיני כך, לא טבע עלי רחמה, לא בקדמיתה ולא בסופה. ואם תאמר, שאברהם לא החשיב את לוט בליבו כלום, אולי בגלל זה לא ביקש מהקדוש ברוך, לא בגלל שהוא כזה ענב, אומר לא נכון. מאיפה אנחנו לומדים שלא? הרי אנו רואים שמסר את נפשו למלחמה עם ארבעה מלאכים חזקים, כמו שאתה אומר וישמע אברהם כי נשבע אחיו, שלא תקרא אחיו, שהבן אחיו. אבל מתוך האהבה שאהב אברהם את הקדוש ברוך הוא, וראה את המעשים שלו שאינם ישרים כראות, לכן לא רצה אברהם שבשבילו יעזוב משהו הקדוש ברוך הוא משלו. משום זה לא ביקש עליו רחמים, לא בתחילה ולא בסוף. מה הקדוש ברוך הוא צריך לעזוב? מה, אם הוא נותן איזשהו שכר למישהו צריך לעזוב? התשובה היא כן. העולם מונהג בדרך מסוימת. ואם מישהו מקבל שכר שלא כסדר, בגלל צדיק אפילו שביקש עליו, אז העולמות משתנים. מה שראינו בחזקיה, שהתפלל ורצה לחיות יותר. כל גרמי השמיים השתנו, וזה ודאי משפיע גם על אחרים. לכן אדם לא צריך לבקש מה שלא מגיע לו, ולא צריך לקבל מה שלא מגיע לו, כי זה ודאי בא על חשבון האחר או על חשבון הכלל. אבל אם מגיע לו, הוא צריך לקבל. אבל אם לא מגיע לו, או שוכח שהוא לא צריך לקבל בפרטיותו, אז הוא לא רוצה לפגוע בסדר הקיומי הזה, שהוא מבחינתו תפיסת הקדוש ברוך הוא. ולמה שירצה מהקדוש ברוך הוא דבר שהקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות? אולי מבקש, הוא יעשה.
אבל אתה יודע שהוא לא צריך לעשות. אז למה לבקש ממנו? למה שלא יש כסדר הראוי? שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה הסדר של פרצופי הצילות מחזה ולמעלה וחזה ולמטה בדרך הקדושה, ומהו בדרך הטומאה? ומדוע? שאלה שנייה. הסבר, מדוע מבחינה נפשית היראה קודמת לאהבה? שאלה שלישית. מדוע כאשר מבקשים אהבה, דיינו חסדים מגולים, טרם יראה, דיינו חסדים מחוסים, זה מזיק לעולם ולאדם? שאלה רביעית. על מה מצביעה העובדה שכתוב על הבחירה ולא ידע בשכבה ובקומה עם וב מלא, בעוד שבצעירה כתוב ובקומה חסר וב? שאלה חמישית. מאיכן לומדים שאברהם החשיב את לוט, ואם יחשיבו, מדוע לא ביקש רחמים עליו לא תחילה ולא סוף? עד כאן היום, תודה רבה.